אני בן אדם שעבר הרבה בחיים. כמה נסעתי באוטו הזה שנקרא החיים. אתם על בידור ישיר. התוכנית היחידה שבה אני לוקחת נהגים צעירים מנקודה א' ושמה אותם חכמים יותר ויפים יותר בנקודה ב'. והאורחת שלי להיום והנהגת הפרטית שלי היא וואי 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 קימור אזולאי. וואי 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 קימור אזולאי. הבאתי אותך לפה כי את שחקנית. נכון. ומשפיענית. נכון. ויש לך ליין של בגדים ושל נכון. כובעים. נכון. ויש לך מלא עוקבים באינסטה. ולי אין. אז אני רוצה שתעשי איתי תמונה ותתייגי אותי ויבואו לי עוקבים. תוציאי טלפון. נעשה okay. סטורי. בוא, אוקיי, אז בואו נעשה סטורי. אוקיי, ואת כל מה שאת רוצה להגיד תגידי, אוקיי? עכשיו שרפה ו... אלם, אלם, אלם. אלם, אלם, אלם. לא תאמינו. לא תאמינו. האישה הזאת בלעה חלקי חילוף של אופנוע ונשארה בחיים. כנסו לתיוג שלה דחוף. שיהיה לה עוקבים! אלם! אלם! טוב, אז אנחנו עושים באוטו שלי. אוקיי. את מקפיצה אותי, יש לי מסיבת דירה, יש לי בית ריק לחברה, את מקפיצה אותי. אני מזמנת. בגלל שנוסעים באוטו שלי, נכון. אז את פותחת את האפליקציה של ישיר צעיר. אוקיי, בוא נפתח. את מבינה אוקיי. את הפרטים של הרכב שלי, ונוסעת את אוקיי. בבטיחות. אני פשוט לוחצת את זה? מושלמת. אז אפשר לנסוע? כן. תקשיבי, קימה, האפליקציה של הישיר צעיר הזה, okay. זה משהו נדיר. Okay. מעבר לזה שזה מבטח אותך, את לא יודעת כמה דברים אני יכולה לגלות עלייך באפליקציה. שאלי? יש לי ברירה. אין לך ברירה. אני חושבת שיש לי פה ברירות. מה זאת הכתובת הזאת שאת נוסעת אליה כל הזמן? איזה כתובת? יש פה כתובת אחת שחוזרת קבוע. זה הבית שלי, לא? אה, זה הבית שלך? חשבתי... טוב, קים, די לדבר על עצמך. בואי נסתכל במדדי נהיגה שלך. וואו, כמה עצירות פתאומיות. זרי! מה זרי? אני בעצור. יכול להיות שאלה חישיון. קרציה, אני מלחיצה אותי סתם. טוב, אני נכנסת לוואטסאפ. בואו נראה הודעות מאמא. מה אמא? אם את קמה בבוקר להליכה, תעירי אותי, בבקשה. למה את עושה הליכה בבוקר? כי... בת כמה את? מה זה? זה אבא שלי. מה זה? למה אבא שלך עושה מסכה? הודעות עם אגן בוחבוט. לב יקר שלי, מה קורה? אושיית ליבי שלי, מה איתך? רוצה לנצל את העובדה שאת גרה בבאר שבע? מי גרה בבאר שבע? אגם גרה בבאר שבע! ולמה לא מזמינים אותי? לא יכול קציצות אצל אגם? אגם בוחבוט, כאן אושרית סרוסי. אני הבנתי שקימור אזולאי באה אלייך לבאר שבע. אני רוצה שיהיה דגים וסלטים וחלה שאת תאפי. עבודת יד. עבודת יד שהיא כאילו לא תביא מה אני רוצה ממנה. לא נורא. יש הקלטה של אגם, בואו נשמע. הלו, לא הבנתי קודם כל שכאילו איפה אתם נפגשות עם כאלה אושיות. אושיות. טוב, אז רגע, רגע, אני גם רוצה להיות חלק מהדיבור הזה שלכם. נו. היי אגם, מה קורה? למה נראה לך שאני לא חלק מהשלישייה שלך ושל קים ושל נועה קירל? אני עושה טוב. למרות שאתם בנות 18 ואני בת 31, אני רוצה להתחיל לצאת איתכם למסיבות. מה הפרצוף הזה? אתה, יא, למשל, המדינה, לא צריכה. טוב, קים. כן. את? אני. אושיה. אושיה? אושיה, אמיתי. נכון. אני רוצה לבדוק את הידע שלך בעולם הסלב. שתדעי לך שאני מטורפת, אני יודעת הכל. באמת? ישראל בידור, אבל אני יודעת הכל. במה עבד משה פרץ לפני שהתפרסם? כל היום מליצר. לא, תני לי אפשרויות, אל תני לי אלף. לא, תזרקי. הוא היה אולי שליח? לא. משה פרץ, שם של מה זה? וואי, אני חייבת ללכת היום למשה פרץ. בואי, סחר. הוא חייב לסדר אותי יפה! נכון, ופעם ראיתי אותו לפני שצילמנו את כפולה, הייתם ירוק בשיער והוא בא לב... נכון או לא נכון? אוקיי. כשניקול ריידמן עלתה לארץ, שינו את שמה לנורית. לא נכון. טעות, זה נכון. מה? נורית. אנחנו מתאים לנורית ריידמן. קיצור, ניקול, טוב שישן. נכון או לא נכון? לאביבית בר זוהר אין רישיון נהיגה. אלא. נכון! יש! יש! יואו, מאיפה את יודעת? נבוא, לקחת את קים לישראל בידור, יודעת הכל, יודעת גם יותר ממכם. נכון. את הספקית שלהם? קימור אזולאי! קימור אושיה! איזה טסט עבר דניאל ליטמן? ראשון, קאפ. וואו! ידע! איזה חתיך! נו, אז את יכולה להגיד שאני הכי טובה שהייתה פה עד עכשיו. אני מנועה מטעם, כאילו, ההפקה, אבל בגדול, ברור שכן. והיית מעולה, ואת תקבלי גם פרס. די, באמת? כן. פרס שאת לא תאמיני, יפלו לך האוזניים והעיניים. תגידי לי שזה שובר לאוכל, כי אני אוהבת אוכל. זה יותר טוב מזה.
טוב, אנחנו מגיעים לישיבה של החברים שלי. הקפצת אותי נאמנה. תראי איך נסעת יפה. טוב, אז הבאנו לך את הדבר שאת הכי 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 אוהבת בעולם. תראי איזה יופי. הכובע הזה שהוא תמונה יותר. בואי נמדוד אותו רגע. בואי נמדוד. נו, יפה. אחלה כובע. תראי אותך, דוגמנית שלי, ישיר צעיר. טוב, אני הולכת לחברים שלי, יש מסיבה. את לא מוזמנת, את מחכה לי כאן, ואני אעדכן אותך מתי אני יוצאת. ותחבי את האפליקציה. ביי, מהממת. גידו, אם אני אלך ולא אחזור, תרגיש? יאללה, מסיבה. עדיין הערב שהמדינה לא צריכה, הוא עושה שמאלה פה, לא צריכה.